בואו נתקדם לנושא הבא, נושא נוסף שנדון כאן בערוץ טוב במהלך השבוע האחרון. אחד השקרים הנדושים של השמאל במחאתו זה הבחירות בכלל לא היו על הרפורמה ולא על הסוגיה המשפטית. בואו נשמע מה יש ללי דרעי שלנו כאן בערוץ טוב, שגם התמודדה בפריימריז לליכוד, לומר על הסוגיה המשפטית והאם היא הייתה על הפרק או לא. אבל יש כאן בכל זאת מיעוט, כי הרוב בחר, בניגוד למה שהם אומרים, לא ידעתם על מה הצבעתם, אז ידענו היטב על מה הצבענו. העניין של רפורמה משפטית היה, כולם הרי אמרו, כל הזמן נמנעתם, לא עשיתם, והם, ונתניהו ואחרים אמרו, לא היה לנו רוב. ועכשיו הנה רוב, אז עכשיו מסתבר ש-64, זה גם לא רוב מספיק. זה גם לא רוב מספיק. שום דבר לא מספיק. אז מסתבר שבשביל ארי שביט, לא רק שתינו... הצטמצם למוח, החמצן למוח, אלא ל-64 המנדטים שהצביעו לימין, לכולם הצטמצם המוח. אני אספר לך סיפור אישי. אני התמודדתי בפריימריז של הליכוד. נכון. אני לא משפטנית, ולכן לא דיברתי בכנסים, בעשרות הכנסים שבהם השתתפתי, לא יכולתי לדבר יותר מדי על רפורמה משפטית נדרשת, כי זה לא הקייס שלי, זה לא הדבר שאני הכי מתמחת בו. וכשאני הגעתי לכנסים האלה, לא היה אפשר לדבר על נושא אחר חוץ מרפורמה משפטית, חוץ משינוי עמוק. לא היה, כל פעם שניסיתי... הייתה תביעה ממש מהציבור. תביעה מהציבור הליכודי לפחות, נכון? ואני מניחה שגם במקומות אחרים. תביעה חד משמעית. אני לא יכולתי, רציתי לדבר על התיישבות, רציתי לדבר על מסורתיות, רציתי לדבר על זהות יהודית. לא היה קשב. כולם רצו לדבר אך ורק על מערכת המשפט, ולהגיד שהציבור הליכודי לא ידע לאן הוא הולך לבחירות, זה שקר. שתיים, אני גם ניהלתי את מתי המתנדבים של הליכוד, נכון. בתקופה שלפני הבחירות. כל כנס ששלחתי לשם את הנציגים שלנו, את חברי הכנסת, הנושא הזה דובר בצורה חד משמעית. נו, אז היה או לא היה על סדר היום הציבורי סוגיית הרפורמה המשפטית, ואיך הם מצליחים כל פעם בחדש לברוא בדיעבד את המציאות באופן שמסתדר להם? איך זה קורה, גדי? כי על ידי שליטה בתקשורת, על ידי עזות מצח ושליטה בתקשורת, אבל זה ברור למה הם היו צריכים לעשות את זה, כי תראה, כל כדי, מה עשו פה? היה שכנעו אחוז מסוים מהציבור, להצטרף למאבק נגד הדמוקרטיה תחת הדגל של להציל את הדמוקרטיה. הרי האליטה הישראלית הבינה שלראשונה יש איום דמוקרטי על שלטונה האוליגרכי, והיא יצאה להציל את עצמה. אז אתה מתאר לך שהם מיד הבינו שלצאת לחובות ולצעוק פריבילגיה, פריבילגיה, זה לא יעבוד מי יודע מה. זה פחות אפקטיביים, כן. אז הם צריכים לצעוק דמוקרטיה. אז איך השקר בנוי? הוא בנוי מזה שקודם כל מכחישים את זה שישראל עכשיו היא לא דמוקרטית. מכחישים את זה שישראל בעצם אפשרה ל-15 שופטים לגזול את הריבונות מנבחרי הציבור, מחדל גדול גם של נבחרי הציבור. אבל אני רוצה להדגיש, זה הריבונות, כי אם אתה מנסה לתמצת את מהי ריבונות מתוך מדעי המדינה, אתה מגיע למסקנה שהריבונות היא המקום שבו נמצאת סמכות ההכרעה. אז אם מישהו מחזיק בסמכות ההכרעה האחרונה בכל עניין שהוא, אז הוא הריבון, וזה אין שום גבול לכוחו של בית המשפט העליון לאופן שבו הוא תופס את כוחו, ומאז אסתר חיות גם חוקי יסוד כפופים לביקורת שיפוטית, אז בעצם בית המשפט מרחף מעל המסגרת הנורמטיבית של השלטון, הוא מקור הסמכות של עצמו, כמו אל בדת וכמו מועצת גדולי השריעה באיראן. הוא שואב את סמכותו רק מתוך עצמו. זאת לא דמוקרטיה בשום הגדרה סבירה של מדעי המדינה. את העובדה הזאת צריך להכחיש, כי אחרת ברור למה צריך רפורמה. אז מכחישים את העובדה הזאת, ואז מכחישים את העובדה שאנחנו הבנו את זה. זאת אומרת, חושבים שהמצביעים של הימין הם עד כדי כך מטומטמים, שהם לא שמו לב שהם מצביעים ימין ומקבלים שמאל, כפי שכותרת ספרו של ארז תדמור אומרת. אז אחרי השקר הראשון, השקר השני, זה הם לא ידעו, ולכן אין לגיטימציה לרפורמה. אז בוא בפינתנו או במסגרת המשימה הגדולה לעסוק בשאלה דמה שתשיב. כאשר איש שמאל אומר לך את השקר הזה, אתם לא ידעתם על מה הצבעתם או לא על זה היו הבחירות. מה התשובה הנכונה? קודם כל אינדיבידואלית, אם על זה הצבעת, אז תגיד, אבל אני הצבעתי על זה. שנית, אני חושב שהמבחן הכי משכנע הוא שרי הליכוד.
שרי הליכוד רעד להם הפופיק לעשות משהו נגד הרפורמה, ועד הרגע שהיה פה איום בהפיכה, הם לא העזו. ואנחנו יודעים למה הם לא העזו, כי הם פחדו מהבוחרים שלהם, כי הם הלכו אל השטח, ובשטח זה, אני יודע, מיריב לוין, הוא אמר לי, אני לא יכול ללכת 15 מטר בלי שמישהו מושך לי בשרבול ואומר לי, אל תוותרו ואל תיסוגו מהרפורמה. אז הם מרגישים את הלחץ הדמוקרטי מלמטה. שנית, אנחנו ראינו את הפריימריז, ואם אתה שואל אותי, זה מה ששכנע את ראש הממשלה. אני לא חושב שנתניהו סס אל הרפורמה, בניגוד למה שאומרים, זה שמתנהל נגדו משפט, הרפורמה לא תיגע במשפט, אלא היא מקסימום תרגיז את השופטים, ותקומם עליו אנשים שיגידו שהוא מנסה לחלץ את עצמו. שנים הוא לא הקדיש לזה תשומת הלב שהיה צריך להקדיש לזה. הגענו לכאן בין השאר מתוקף המחדל שלו, אבל גם נתניהו ראה את התוצאות של הפריימריז, ויריב לוין הגיע למקום הראשון. ותסתכל על כל הרשימה, זה רובה ככולה אנשים שהיו מאוד קולניים בביקורת שלהם על מערכת המשפט. זאת אומרת, לא רק הבוחרים שהליכודניקים פוגשים בשטח, אלא המתפקדים שמחליטים בפריימריז, היה ברור לחלוטין מה הם אמרו. ונתניהו הוא פוליטיקאי ותיק וממולח, וכשמנהיג רואה גל כל כך גדול מתרומם בקרב המצביעים שלו, הוא מבין שיש לו שתי אופציות. אחת, להצטרף לגל הזה ולרכב עליו, ושתיים, לתת לגל הזה להטביע אותו. ולכן נתניהו מינה את יריב לוין לשר המשפטים, ונתן את הגיבוי המתאים לרפורמה, עד שאנחנו יודעים, עשו את זה לא כפי שלא התכוננו לזה מספיק טוב, והנה אנחנו מול שוקת שבורה. אז אתה אומר, גדי, נתניהו פוליטיקאי ותיק וממולח, נתניהו גם פוליטיקאי שוחר דמוקרטיה, זה לא רק המניפולטיביות והאינטרס, זה גם האמירה הברורה, זה מה שהציבור שבחר רוצה, כך בחר המצביע הליכודי, וכך בחר גם הציבור הרחב שהצביע בבחירות כפי שהצביע, ולכן נתניהו הרכין את ראשו, גם אם לא לפי העדפותיו שלו בפני הרפורמה. גדי טאו, פובליציסט, חוקר, היסטוריון, מגיש הפודקאסט המהולל שומר סף, וגם תוכנית בעלת אותו השם ברדיו גלי ישראל, הרדיו הלאומי. תודה רבה שהיית איתנו כל כך הרבה זמן והערת את עינינו בתובנות שלך. תודה רבה זיו, נהניתי לשוחח איתך. ואתם צופות וצופים יקרים, יש עוד מכל הטוב הזה, ראיתם מה עשיתי פה? ביוטיוב, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר ובקבוצת הוואטסאפ השקטה. תצפו המון, אבל לא פחות חשוב, גם תשתפו. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.